בוקר טוב לכולם, יום ראשון, 31 בדצמבר, השעה עכשיו 9:50 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, אתמול עלה בערוץ סרטון מטורף שערכתי על לגונת הגלישה הראשונה בישראל. הסרטון כבר הגיע ל-10,000 צפיות תוך פחות מ-24 שעות. מי שעדיין לא ראה, אני שם לכם קישור עכשיו בצד שמאל למעלה, אתם חייבים לראות את זה כי זה פשוט מטורף מה שבונים פה. אני יכול גם לומר לכם שכל הפרטים בסרטון הזה הם נכונים ומדויקים. עניין המחיר, אני רוצה לדייק קצת. אז המחירים בעולם ללגונות הגלישה האלה של וייב גארדן נעים בין 200 ל-450 שקלים. לגבי המחיר פה בארץ, אז הצפי כרגע הוא למחיר של בין 250 ל-350 שקלים לסשן. אבל כמובן שזה רק צפי והמחיר הסופי ייקבע מתי שיפתחו באמת את האתר הזה. לגבי מצב הים, אז כמו שאתם רואים, ים פלטה לגמרי, שמש, שמיים בהירים, טמפרטורה בחוץ 20 מעלות, טמפרטורת המים 22 מעלות. הים ימשיך להיות פלטה כל היום ולא צפויות רוחות משמעותיות. מחר, יום שני וגם ביום שלישי, ים פלטה לגמרי, בלי רוח. בימים רביעי וחמישי, הים עולה בקטנה, גלים של עד 20 סנטימטרים בזמן של 6 שניות. בטווח הרחוק, אולי בשישי שבת הים יעלה עוד קצת, אבל לא סוול משמעותי, לא גלים גבוהים. אם אתם אוהבים את הסרטון, לא לשכוח לתת לייק ולהירשם כמנויים לערוץ כדי שתקבלו את כל הסרטונים, גם מבריכת הגלים, גם מהים. לא נשכח גם לומר שאנחנו משתתפים בצער המשפחות שאיבדו את יקיריהם במלחמה, שולחים מחולי החלמה מהירה לכל הפצועים, מקווים לחזרת כל חטופינו במהרה ומחזקים את עדי צה"ל וכוחות הביטחון, אומרים להם תודה. עד כאן העדכון חברים, שיהיה לכולם שבוע טוב.